כלום, יש לך גידול בראש, צריכים לבוא לקחת לך חדר ניתוח למעלה. אמרתי לו, מה, איך הגעת לזה בכלל? מאיפה אתם באתם בכלל עליי? איזה גידול הזה? אומר לאבא שלי, קח אותי מפה מהר, לא רוצה להיות פה. הם משוגעים אלה, רוצים להרוג את אבא שלך, עושים ניסויים. הוא אומר לי, לא, אבא, אמרתי לו, אל תגיד לי אף מילה, לא רוצה לשמוע, רוצים איתי עם כיסא גלגלים לסיגריה קודם כל. אני לא מעניינתי אף אחד. תן לי להחליט לבד, אני ילד גדול, אף אחד לא יחליט בשבילי. עליתי למעלה של סיגריה, אמרתי אחרי זה נשמע את הפרופסור, משערי צדק. אני עולה אליו למעלה, יושב איתו, והוא חביב ונחמד, והוא אומר לי, אתה לא רואה, אין לך חוש טעם, אתה לא שומע. אמרתי לו, איך אתה אומר, אני רואה אותך, אני שומע אותך, יש לי טעם, רק יש לי פעם כן, פעם לא, אבל כל מה שאתה אומר, יש לי רעשים באוזן, אבל מה שאתה אומר זה שקר, זה לא. לא, תראה, אני מסביר לך, זה התופעות ככה. אמרתי לה, תשמע, הוא שואל אותי אם יש לי ביטוחים. הוא ראה שאין לי ביטוחים, הוא התחיל לדבר כבר אחרת. ואז הוא אומר, אבל חדר ניתוח מוכן, בוא תיכנס. אמרתי לו, לא ניתוח, אני אתייעץ. עם מי אתה מתייעץ? אמרתי לו, שתהיה מי להתייעץ. אל תגיד לי, אני רוצה להשתחרר. ירדתי למטה, רוצה להשתחרר, הוא אומר לי, אתה לא משתחרר. אתה אמרתי להם, אני עכשיו יוצא, אני זורק את הכל מעליי, לא מעניין אותי. עכשיו אני יוצא מפה. הם ראו שאני מתעקש, התקשרו אליי איזה 6 פעמים עד הבית. שיגעו אותי. עם מי? עם פירר? עם זה? עם זה להתייעץ. בואו, צריכים לקצר. רגע, אז הנה. אז אמרתי להם, אני לא מתייעץ עם אף אחד, עם מי שאני לא אגיד לך עם מי אני מתייעץ. ואם פירר יגיד לי, אז אני אגיד לך. אתם לא תגידו לי מה לעשות. וזהו, אני בבית. ואז הבן שלי קבע לי, יוסי, לאיזה פרופסור אמריקאי, שהוא מסתכל, רק הרב אחד אמר, הוא לא מחזיק סכין ביד, חיתוך. הוא מסתכל רק על צילומים, והוא יודע מה הכל. הוא אומר לי, תקשיב, קודם כל, הפרקוס שהיה לך, זה לא מהגידול. זה יושב במקום אחר, זה עוד לא הגיע לשם בכלל. אז משקרים אותך. אתה, אם באמת היית עושה ככה ניתוח מלמעלה, מאיך שהם רוצים, באמת לא היית שומע, לא רואה ולא מדבר ולא כלום. ויותר גרוע. והוא אמרו לי, ליד עורק ראשי זה נמצא. אמרו לי. ואחר כך הוא אמר, ואם כן, רק דרך האף. מי אמר לך לבוא לדוקטור סיקולה? רגע. הוא אמר לי לעשות רק דרך האף. ואז מחפשים רופא, שלחו אותי לספקטור, והוא גם, אין ביטוחים, הוא רוצה רק מלמעלה, לא יעשה לך באף, רק מהראש. בעין כרם, 4 פרופסורים, כולם רוצים רק מהראש. אני מבין אבל מה יקרה, אני ראיתי חברים שלי מתים אחרי זה. רק נגעו בהם בראש, הם פרקסו ומתו. אם לא ראיתי את זה, אז אני מכיר את החיים האלה. אמא שלי הלכה במחלה, חברים שלי הלכו במחלה. אני מכיר את לצערי את הכל. אז אני ידעתי מה אני רוצה. לא יודע, ביררו לי רופא, 1.5 חודש, חבר'ה שלכם, אני לא יודע מי אלה בכלל, מלאכים. חיים מדיקל. והם עושים פגישה איתו בדרך הזום, עם הצדיק הזה, ועושים שיחה עם הזום, והוא מדבר באמריקאית, אני לא יודע מילה באנגלית. הוא מדבר, אבל אני הייתי פרופסור לבעיה שלי. הבנתי משהו, מסביר לי על הגולגולת, ומסביר לי על אף שאתה מבוגר, זה בעיה קצת. זה אבל השיטה הכי טוב, איך שהוא אמרתי לו, אני רוצה רק אותו. אמרתי לו, אם הוא זוכר. ועברת לניתוח? הוא בא, אמר לי, הוא בא להסביר להם, שלתתי זמן להסביר, לא עבר 20 שניות, שיש 2 שאלות רק. אם אני אקח נגד פרקוסים, או זה אומר, אתה לא צריך לקחת כלום. רק הרגעה, 2 חודשים. ואמרתי להם, זה 2 שאלות, 20 שניות. אמרתי לו, אני רוצה אותך. זה אומר, ככה, רק מפה אני רוצה את הניתוח. רק ממנו. איך עבר הניתוח? אני אגיד לך את האמת, אני לא מאמין מה שקרה לי. אני עושה ניתוח, אחי, 9 שעות בראש. עזוב הכנות לפני ולקום אחרי זה. הבן אדם הזה הציל לי את החיים. בארץ רצו להרוג אותי. אני אומר לך, פשוט, כפשוטו להרוג אותי, והוא הציל לי את החיים. והוא אמרו לי שלא תראה, לא תשמע, אני רואה. הנה, אני רואה אותך. אני רואה אותה, לא ברור כל כך, אבל אני רואה בשתי העיניים, בזה אני רואה מרחוק, זה אני קורא מקרוב. אני שומע, אני לפעמים מתרחק, ופה יש לי לחצים. לפני כמה זמן היה ניתוח? אני לא זוכר. שבוע וחצי. אני קמתי ביום שישי, עשיתי את הניתוח, לא יודע מתי קמתי. 24. ואני שעה לפני שבת, פחות מ-12 שעות, הוא אומר להם, שולח את השליחים שלו, הוא לא בא אף פעם. 12 שעות אחרי ניתוח. הוא לא בא אליי, הוא אף פעם לא בא.
באו אנשים אחרים אליי, אני זהה את כולם. כן. אני אגיד לך גם מי היה אצלי. שלח תלמידים שלו, יפנים, כן. כל מיני באו, וכאלה שטיפלו בי קטטר. כן. והוא לא ראיתי, רק בצילומים הכל, שולחים לו. והוא אמר להם שיוציאו אותי, יחזיקו אותי במסדרון, אמר תעזבו אותו, שילך לבד. פחדתי, הוא אומר שתלך. כמה צעדים, עשיתי 4 צעדים קדימה, אמר לי סתובב. 4 צעדים, סליחה, קדימה, תסתובב, גם עוד פעם קדימה. הוא אומר זהו, אמריין, זה, לשחרר אותו שעה לפני שבת. ראית מתי הגעתי? כמה שעות אחרי הניתוח? 12 שעות. 12 שעות את כבר כאן בחוץ לבית חולים. בחוץ לבית חולים, איפה יש דבר כזה בארץ? מה אתה רוצה להגיד לרופא? בוא נגיד לך, סוף. זה אני רוצה להגיד. זה מה שאני רוצה להגיד לך.